בשביל ספר מתאים על כמה רגשות שחורים הילדים. הילד לומד איך לבטא תחושה, והלב מתמלא באור ושמחה. יום עם אבא הוא ספר נפלא על ילד אבא וגם נמלה, דרך חוויות שונות בחצר לומדים להבין את נקודת המבט של האחר. הספרים של דן כל כך מיוחדים, סיפורים קסומים פשוט נפלאים, כל עמוד מלא קסם, כל מילה באהבה. לקרוא וליהנות זאת ממש חוויה. הבחירה של נועם מספר לכולם, של כל אחד חיסרון, אף אחד לא מושלם. נועם הילד בוחן כמה חיות, הוא מבין שלהיות ילד הכי כיף להיות. יום הולדת לרומי זו שמחה גדולה, עם עוגה בלונים והרבה הפתעה. לומדים החברות ודינמיקה ללב, והשיר הזה מוקדש לכל מי שאוהב. ספרים של דן כל כך מיוחדים, סיפורים קסומים פשוט נפלאים, כל עמוד מלא קסם, כל מילה באהבה. לקרוא וליהנות זאת ממש חוויה.